מקורות של תורה ואור גדול, יום אחרי יום לומדים לגדול. לא לבד בדרך, יד ביד, יש מקום שלנו יד. זה לא מובן מאליו בכלל שיש בית כזה שהוא לב וחזון. זה לא מובן בכלל שיש מי שקם עוזר בזמן אמת. מיליון יעדים, מטרה לפנינו, גם אם הדרך נראית ארוכה. בסוף עוד תראו, היד עלינו, בסוף עוד תראו, זה יציל את הישיבה. יש קושי לפעמים, גם עיסוקים, אבל לא מוותרים. לאספה כולם יוצאים ורצים, אבל את השטייגל לא עוצרים. זה לא מובן מאליו בכלל שיש בית כזה שהוא לב וחזון. זה לא מובן בכלל שיש מי שקם עוזר בזמן אמת. מיליון יעדים, מטרה לפנינו, גם אם הדרך נראית ארוכה. בסוף עוד תראו, היד עלינו, בסוף עוד תראו, זה יציל את הישיבה. מיליון יעדים, מטרה לפנינו, גם אם הדרך נראית ארוכה. בסוף עוד תראו, היד עלינו, בסוף עוד תראו, זה יציל את הישיבה. תביא עוד על פיה, מצילים את הישיבה. שרי תורה יד עלינו. מיליון יעדים, מטרה לפנינו, גם אם הדרך נראית ארוכה. בסוף עוד תראו, היד עלינו, בסוף עוד תראו, זה יציל את הישיבה. כן, כן, תעשה בראש. תעשה לי יפה עכשיו לגמור. תעשי לא לצחוק. נו מה? תגיד. תסתכל על המכנסיים שלו.